קופצים רוקדים עם דרור רמי. הם עפים למעלה בשמיים, בחום, בקור, באש, במים. שבתאי דרור רמי וזץ, הם באים על טרומפים. עם הילדים קופצים קופצים, בחללית מעופפים. אז תזכרו, בכל צרה צוות ריקוד בעל עזרה. קדימה לדרך, צוות ריקוד לוקח ריקוד. יפה שבתאי! היי היי, ועכשיו תרגיל חדש. נראה מי יצליח לשפשף את הבטן ולטפוח על הראש. לשפשף ולטפוח, זה עושה לי קצר במעגלים. הנה, הצלחתי! שבתאי, לא! לא לחפוף את הראש. לא, לא נורא, לא נורא. אבל רגע, יש לנו שיחה נכנסת! מעניין מי זה? תעלה אותו על המסך, זץ. זץ, לוחץ. אוללי, אוללה, מה נשמע? תודה רבה. זה שוטר. מה פתאום שוטר? הוא קבאי. אני יודע, זה נהג אוטובוס. הלו, הלו, מה זה השטויות האלה? אני בח, הטבח, המשובח. מתקשר אליכם צוות חללית, הישר מהמטבח. כאן בגן החיות הממלכתי של פרי. שלום לך, בח, הטבח. כאן דרור רמי. מי? דרור רמי. מה? מה? מאמי. אל תקרא לי מאמי, דרור רמי. אותך אני צריך. דרור רמי וצוות ריקוד, אני עובד את סוד. הגעתי במיוחד לפרי, לגן החיות הממלכתי, להכין עוגת יום הולדת לשורטי הג'ירפה. אבל אז הכל השתבש. השתבש? מה קרה? כן, בדיוק. עד שהכנתי עוגה מניפיק, הרוח החלה לנשוב, ולא הצלחנו להדליק את הנרות. אם לא נדליק נרות, שורטי לא תוכל להביע משאלה, ואז היא תהיה מאוד עצובה. בח הטבח, זה נשמע כמו משימה ל... צוות ריקוד! אל תדאג, אנחנו נעזור לך. נשיר שיר יום הולדת, שמח ומקפיץ, שמחמם את הלב, מוציא את השמש ועוצר את הרוח. כך תוכלו להדליק את הנרות על העוגה, ולשורטי תהיה חגיגה גדולה. רעיון מצוין! אבל בשביל שהתוכנית תעבוד, נצטרך את עזרת הילדים הרקדנים. רקדנים, אתם מסכימים לעזור לנו? יש! מפעיל את מחולל המוזיקה לקבלת השיר המתאים. השיר הנבחר הוא יום הולדת. מצוין! זה השיר הכי מדויק למשימה. אז קדימה שבתאי, שגר אותנו אל גן החיות הממלכתי של פרי. קדימה לדרך! צוות ריקוד לוקח פיקוד! זה היום לחלום. Welcome to my party. Na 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 It's a celebration. Ze ba li pam ba shana. Happy birthday to you. Chalomot titgashmu. Im nachgog ve nirkod ad haboker. Happy birthday to you. She hashanim ya'avru. Bekef ve simcha u ve osher. Always. Yeladim. מזדקנים עוד שנה עוברת It's a celebration זה בא לי פעם בשנה Happy birthday to you חלומות תתגשמו אם נחגוג ונרקוד עד הבוקר Happy birthday to you שהשנים יעברו בכיף, בשמחה ובאושר always ממסיבה כן למסיבה
It's my party. La la la. One, two, three, go. Na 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 na. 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 One, two, three, go. Everybody moving. Everybody singing. Yes, it's my party. Welcome to my party. Happy birthday to you. חלומות תתגשמו. אם נחגוג ונרקוד עד הבוקר. Happy birthday to you. שהשנים יעברו בכיף ושמחה ובאושר. Happy birthday to you. חלומות תתגשמו. אם נחגוג ונרקוד עד הבוקר. Always. הכבוד, רקדנים? כן, בזכותכם הרוח הפסיקה, השמש יצאה וכל החיות הגיעו לחגיגה. תראו, מד השמחה של שורטי התמלה לגמרי. וואו, כל הכבוד. טוב, זה הזמן לחזור אל החללית. וואו, צוות ריקוד, זה היה מעולה. Happy birthday to you! חדמת תתגשמו! אללה לידה, אללה, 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 הופה! בח אתה בח, אני רואה שאתה שר ומאושר. כן, תודה רבה לכם, צוות ריקוד. ראיתי איך כל החיות שמחות, וזה עשה לי ציפורים בלב. שמחנו לעזור. היי, וגם הרקדנים בבית שמחו. ותזכרו, בכל צרה, צוות ריקוד בא לעזרה! להתראות! קופצים רוקדים עם דרור אמי בערוץ הכוכבים וביוקיד.